לאחרונה העלינו ידיעה על הרכבה של הוועדה הציבורית לתחרות המורה של המדינה, שפורסמה באתר ויינט. בידיעה העלינו טענות על הרכבה הגברי והמיליטנטי של הוועדה ועל מיעוט אנשי החינוך שבה. בשיחה עם מספר מורות עולה כי אופייה של הוועדה הציבורית שיסדו ויינט, ידיעות אחרונות, מפעל הפיס והסתדרות המורים, היא סימפטום לתופעה נרחבת יותר במערכת החינוך. בעצם מי שהיום מעריך ומנהל מורים והוראה זה אנשי צבא ואנשים שהם בעצם לא קשורים למערכת החינוך. אפשר מאוד לראות את זה בכל הרבדים בעצם של מערכת החינוך. החל ממי שבונה תוכניות לימוד, שזה הרבה פעמים אנשים שאין להם קשר לכיתה, ועד באמת דבר כזה שהוא אמור להעלות את התדמית של המורות והמורים. זה צריך להיות לפי מדדים מקצועיים, ראויים, שאת זה צריכים לקבוע אנשי חינוך, מומחים בתחום הזה, ולא אנשי צבא, תקשורת, שאין להם בכך הקשר לסיפור החינוכי. אחת המטרות המרכזיות של מערכת החינוך היום היא לגדל חיילים מוצלחים, והצבא הוא בעצם נותן איזה מין אכסניה הזויה כזאת למערכת החינוך, מה שלא אמור להיות בעיניי, ואז זה לגיטימי, במצב כזה זה לגיטימי שאנשי צבא יעריכו מורים. ניסיוננו לחלץ מעורכי ויינט וידיעות אחרונות תגובה לטענות עלו בתור. תן לי טלפון. 0544. אוקיי, 100%, אני אמסור. תמתין רגע, אני אעביר אותך לשלי. טוב. אני חושבת שיש לנו משרד שאליו אתה צריך לפנות לקבל התגובות מוויינט. קשר אליהם, זה המשרד של דני לוי. אפשר לדעת את שמך או שזה חסוי? חסוי. הבנתי. בימים אלו אנו מקדמים פנייה של ארגונים חברתיים לאורחי התחרות לשנות את הרכב הוועדה. נמשיך לעדכן בנושא.